שלום. כן, בבקשה. יש פתק? כן, בבקשה. אז אני רושמת. מסוגל לקחת פתק. מה? אז מה בכל זאת הבעיה? אוקיי, בביצוע שלי אני מתקין פרגולות ופרקטים ואני נפלתי מסולם לפני 3 ימים. הכלבה של השכנה, לא משנה. בקיצור, אני הייתי עכשיו בבית חולים 3 ימים, הייתי מאושפז, וזזו לי 2 חוליות ואני לא יכול לעבוד. לא נעים. טוב. מכתב מהרופא יש? בוודאי. מכתב מהסולם יש? מה זאת אומרת? חסר מכתב מסולם. שם הרמאי? סליחה? שם, איך קוראים לך? אלעד. שם אבי הרמאי? למה את קוראת לי רמאי כל הזמן? העמדת בתור של הרמאים. זה היה התור היחיד תקשיבי, אני לא... אני סובל כאבים, אוקיי? כאבים אמיתיים, אני לא... תסתכלי, זה מרופא. אין בעיה. תראה, אנחנו פועלים לפי חוק. כדי שתקבל מאיתנו קצבה, אתה צריך להתאים לאחד מהקריטריונים שלנו. אוקיי. אז בוא נראה. חלית בניוון שרירים? לא, תודה לאל. שבץ, צווארון, אבעבועות שחורות? לא. ואין יותר את המחלות האלה. בסדר, החוק לא מהיום. דלקת במקור? דלקת במה? דלקת במקור. זה איבר שיש רק לציפורים. מה קורה פה? תגידי לי. שצפת, גרמת, נפילה מגובה? כן, נפילה מגובה, זה המקרה שלי. לתוך הרגש? לתוך דשא סינתטי. מי נופל לתוך הרגש? תקשיבי רגע. איזה חוסר מזל. זה באמת חוסר מזל. תקשיבי, אני ממש כואב לי, אוקיי? אני כרגע עומד איתך ואני סובל מכאבי תופת, אוקיי? אני משככי כאבים, אני לא יכול לעבוד. אני שילמתי לכם כל החיים. חוץ מחודשיים ב-98 שהיית בחול. מה? נדבר על 109,000 ש"ח אלה אחר כך. תקשיבי, אני כל החיים שלי שילמתי, עבדתי, לא לקחתי שקל מהמדינה. אז עכשיו כשאני בברוך, פליז, אל תלכו נגדי. בבקשה, אני אומר לך שאני סובל, אני באמת סובל, זה לקביים אמיתיות, אוקיי? אני לא לוליין. בבקשה. קח את הטופס הזה למשרד לקבלת קצבת נכות. זה נמצא פה בקצה של הגרם מדרגות. אחלה. תן להם את הטופס ותקבל את הכסף. בסדר, תודה רבה לך. יש מעלית? לא, אבל תעלה במדרגות, זה שטויות. שלום. מה את? כל הכבוד. את לא... whatever. מגיע לי קצבה. אני מצטערת. אתה הצלחת לעלות במדרגות והוכחת שאינך זקוק לקצבה כלל. לא! הרמאי הבא, בבקשה.